pizza. I am super schmeck. איך שהוא נולד, מיד ראינו יש פה משהו אחר. ראינו מיד שיש לו כוחות על. זה כוח על, זה סופר. זה מניפיק. זה כוח על, זה סופר שמק. אין, משוגע לגמרי, לא ראיתם דברים כאלה בחיים שלכם. לא, זה מדהים. מדהים. אבל מה זה אומר? בוא נגיד שאין אחד שלא היה רוצה בחיים הזה. אבל מה זה אומר? סופר שמק. מה זה שמק? שמק זה ריח ביידיש. אבל מה כוח העל? דרור זה החיה הכי איטית. החיה הכי איטית בטבע. מה זאת אומרת החיה הכי איטית בטבע? זאת אומרת שכשאני יוצאת ב7:55, דרור עוד הולך בנחת שלו, כאילו יחזקאל לא מחכה לי בשער. למה הם אומרים עליך שאתה החיה הכי איטית בטבע? אין לי מושג, זה בכלל לא נכון. אני ממש, אבל ממש לא החיה הכי איטית בטבע. תודה רבה. אני רוצה פטריות. אני רוצה זיתים. דרור, צריך אחד ספוג יבש, אחד פטריות, אחד תאנים של שלווה, אחד שמק בפיצה, אחד סלק צלפים. דרור, מה קורה? מה קורה? 15 הזמנות, אמרתי לך להתארגן על זה מראש, מה קורה, נו? אבא, אני על זה. החיה הכי איטית בטבע. איך השם שמק נוצר? אני המצאתי. ישבתי על הספה, רציתי מיץ. צעקתי לו, שמק! תכין מיץ. וואו! שמק. אבל למה? כי הוא שמק, והוא תמיד היה. כי הוא שמק! זה הולך הכל שיר. על השמק ועל העוקת, צועקת אבל לא תשמק אותי. כמה טוב שבאת, לוד, מגן אדם הקדושה, לוד. אלוהים שומר מלמעלה. אני שמק, אני רוח, לא מוכר, לא ידוע. יאללה, וולקאם דל השמק. וולקאם דל השמק, שמק הביתה. I love you שמק ביבי. I love you שמק ביבי. רוצה אותך רק שזה לא הולך, אני נקנה עליו משמק. תתארו לכם את הפיצה של השמק, שמיים עליכם. שובי אליי, שובי אלינו, בשביל שמק, בשבילנו. כמה זה החוצה אז למהיר, סטל בזה לשמק וחצי מחיר. הלא וקשה בשביל להיות עשיר, לא מחפש כפיים, זה לא בסופה שיר. איך שמק נולד? כמו תינוק, בהתחלה זה כוחד, אחרי זה השמק בחוצה. הם מדברים רק על פוליטיקה ושמק. אש בתוכי, אני נמס משמק, תן לי אהבה בוערת. מה דעתך על השם שמק? כן, בדיוק. שמק? בהתחלה לא אהבתי את השם הזה. אבל עכשיו, שמק זה תג. פיצה שלי, פיצה דל שמק, נבחרה להיות הפיצה הכי טובה בקיבוץ אלומים. השם שלי הולך לפניי. בעצם אנחנו שרים את זה ביחד. מודה אני לפניך ולך על כל החסד והאמת והטובה והרעה והטובה שעשית עמדי ועם ביתי ועם קרוביי וידידיי ועם בני ימי ועם כן, קראתם לו. ועם כל ודורו שהוא נולד בשנה ביום העצמאות א' אייר.
הוא נולד ביום העצמאות. ביום העצמאות? כן. לכן קוראים לו דרור. כן. בלט חש מאז אתם גרים עתידות עתידות לקראתנו ואת מחייכת אליו מתוך השינה יהיה לנו טוב טוב מטוב טוב מאוד זה מתחיל כבר בבוקר בבוקר את צוחקת אליי מתוך השינה לפניך ולך על כל החסד והאמת והטובה